caos. Da caos ele. Marco schreibt gerade auch morgens, ey, wann fragt Minecraft? Also, כן, חברי, כמו שאתם רואים, הבאתי לו כמה גזרים, והוא פתאום בא אליי ככה עם לבבות. נראה לי זה אומר שאני התקדדתי איתו. אז אוקיי, אז מה, עכשיו הוא יהיה החיית מחמד שלי, כאילו כלב שלי. או, כלב שלי. כאילו כלב שלי. פה, הנה, אתם רואים ככה. נו, בוא נפל. בוא, אתה רוצה כפה? פה כבר. הנה גזר, פה. פה כבר. חייל שלי. אנחנו נשאר כאן. אז זאתי החווה שלי, בניתי אותה. ואז עכשיו אנחנו יכולים לבנות בית. אוקיי. ביי פרייר. אה, אה, עכשיו הפרה לוקחת. אוהבת, סליחה. היא אוהבת כזה. בואי, פרתי, בואי. בואי, חמודה. הנה, עכשיו גם שמתי לך. שמתי לך. עכשיו בואי. חיילה שלי. מה קורה, חסרון? בואי. בואי. צעוד אותה, כנס, כנס. כנס, בואי, כנסי כבר. כנסי כבר, שמנה, כנסי, בואי. בואי. פיירית חכה חכה לך איתם אותי. מה קורה? רגע, נביא גם אותה. בואי בואי חיילת טובה שלי, בואי. הופה חיילה שלי. בואו בואו זומביות שלי, בואו. בואו חמודות אתם. לא, אתה, עכשיו כנסי. כנסו, בואו, הנה, כן, הנה, כן, אוקיי, בואו, רגע, חכו, חכו, אוקיי, לא לריב, לא לריב, פייריות, חכה, היי, חברים, זה משוגע. אוקיי, טוב, אני אגיד קצת פרחים, אני יודע, נשים להם שם, לא, אני לא יכול, לא משנה, עוד פרה. בואי חייל, בוא נראה אם יש לך חזיר או משהו. בואי כלב! בואי, בואי נראה עצמות, בואי נראה אם אני אמשך לזה. גזרים! אתה לא אוהב גזרים? חמור. אה, בשר. בשר אולי הוא היה טוב. וכן, אני יודע שצריך להביא לו עצמות כדי שהוא יבוא אחריי, אבל אני רוצה לנסות משהו חדש. הנה, הנה סטייק! איפה הוא? הנה אתה! עצר, אתה לא בורח. אתה לא בורח. בוא, סטייק. סטייק, אתה לא רוצה סטייק, בוא. מה? זה יוצא. מה, אתה לא רוצה כלום? חמור אתה, חמור. הנה. סטייק יותר טוב נראה לי. בוא. יו, סוס! סוס! בוא! בוא, חייל שלי. בואו, חייל שלי, חייל שלי, טוב בואו, מצטער אם שמעתם את השיר, פשוט זה הרגע הכי הגיעו אליי. איפה הוא? יא חמור, בואי נא, אתה לא אוהב את זה? הנה, מלא אני מביא לך, תגיד כמה אני מביא לך, כמה אני מבזבז עליך, יא חמור, בואו, סוס שלי, חייל שלי, בואו. בוא! למה אני מביא לך בכלל? בוא כבר! או! היי! היי! הלאה! טוב! לא יודעת שיש אפשרות כזאתי? אוקיי? איך אני? מה? איך אני מזיז אותו את החמור הזה? לא! חמור טוב, בוא! לא, לשמה! רגע. אר שלוש, לא! בא לי לעלות עליו! או! בוא, סוס, סע! סע! אוקיי, סע! סע כבר!
דיו. דיו. וואי. אתה רוצה כאפה. אני אוכל בשר ואתה לא. בוא. כן, סוס טוב, בוא. בוא. בוא כבר. הנה, רוצה גזר. אתה רוצה... אה. הופה. מה זה? מה אתם רוצים? תביא ירקור עליך, הבאתי לך מלא אוכל ואתה ככה? אין בעיה. אין בעיה. אתה אילצת אותי לעשות את זה. אתה אילצת אותי לעשות את זה, לא אני. בוא עכשיו תתקדם, חייל טוב, תתקדם. תתקדם! בוא כבר! בוא כבר! וואי, הבאתי לך כאפה, בוא כבר! לא רוצה לרכוב עליך, מי רוצה לרכוב עליך, מי? תאמין לי, אפילו... נו כבר, תקדם! למה אני הולך לאטה? מה אני אעשה? בוא, כן, סוס, טוב אתה. טוב מאוד אפילו. סע לשמה. לא! וואי, תמיד תקפה, תמיד תקפה, חבל שאני מתעצפה, אתה לא מכיר אותי. וואי, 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 איזה חמור אתה, יאללה. נכנס לי לבורות, בוא בוא, אני אעזור לך, בוא. תן מכאן, בוא כבר. בוא כבר, בוא כבר. תעלה, תעלה חייל טוב, עוד מדרגה, יופי, חייל טוב, חייל, חייל מצוין שלי, דרגה ראשונה. בוא כבר, תעלה כבר, תעלה כאן, תעלה כאן, תעלה. יודע מה? יאללה חבר שלי, מה אני צריך אותך? בעצם לא, עזוב. בוא. זה נגמר לי אבל הזה, מה אתה רוצה ממני? חמור. לא רוצה לרכוב עליך, די! בוא אבל תבוא, תבוא אבל די כבר איתך, בוא כבר בשר. אתה לא אוהב בשר? הוא אוהב בשר או לא? אני לא יודע כבר אני אביא לו. נה כבר תקדם כבר שאני אורג אותך, תקדם. יופי חייל טוב, טוב אתה. לא, לא עצור, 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 יש שם פרות, אל תדאג. שם פרות, לא, סליחה, אני... אתם לא שמעתם את זה, כן? באתי להגיד משהו, אבל בסוף התחרטתי. מה קורה? תכירו את הבובון שלכם? שהם לא יצאו אבל! שלא יצאו כבר, כנס! אוי. אתם אוהבות את זה, אה? אתם אוהבות בשר, בואי, קחי. אה, לא יכול. מי אוהב גזרים? אה, אתה רואה, אתה, אתה. אה, וואלה, וואלה, הוא אוהב גזרים. הם אוהבות חציר, נראה לי. כבר כבר, קלט. קלט. אז יואו, איזה חמור זה. סוס, סליחה. די כבר, חייל שלי, די כבר, בוא... לא, כבר, הצפנת אותי. יופי, אין מה לעשות, חיים קשים, לפעמים בתים, לפעמים חיים. עכשיו אתם, אתה, קח גזר. בוא נראה אם הם גידלו לי כאן איזה... משהו, כאילו האלה. מכאן, אוי! אוי, פאק! רגע, רגע, אני לא מוכן. אני לא מוכן. אוי! אוי! אני לא מוכן אבל. איך הוא פוגע בי?
די, די, לא! פאק. טוב, נו, אני יודע כבר איפה זה, זה לא בא בשביל... ואתה... למה אני אותה במשפחה שלך? נה, פה! פנת לי את הרבק. בוא, בוא, מה אתה חס? מה אתה חס? אתה רוצה כאילו לבוא לפינת חיים שלי? יופי, תודה רבה. מה אני אמר לו תודה רבה? חרא שלי. הוא היה חייל כל כך טוב שבא לי להביא לו כפה. עוד יותר מהר. רגע, רגע, איפה הרגו אותי? אה, וואלה, וואלה, זה עד המיטה. ייי! ייי! אוי! נו! נו! נו ביץ'! נו ביץ'! נו ביץ'! נו ביץ'! נו ביץ'! נו! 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 פיו. איך זה איך פגע בי? לא! לא! לא כבר! פאק! פאק! פאק. טוב, אני לא יודע מה לעשות, כי עכשיו כאן לילה ואני צריך כאן לישון במשחק כדי שכל הזומבים האלה יעופו מלי מהחיים. אז בוא נראה, קודם כל נמצא המקום שאף אחד לא דוקף אותך. רגע, רגע, איפה המיטה? הנה המיטה, על המיטה תי ניקח את המיטה, ניקח את המיטה, נעשה מקום בטוח. מקום בטוח! די כבר, מקום בטוח. או, תודה. אוקיי, יאה! את המיטה. מה קורה מומו שלי? יוב, למה הם נשרפות? אולי, אני לא יודע. הנה, קחו מיטה. בינתיים תשמרו על המיטה שלי. חסר לכם את משנים בה. אוי פאק, הולי שיט, חשבתי שהלכתם. מה? הם מכבישים, אני מצטער אם עשיתי לכם משהו רע. אני מצטער, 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 סליחה. סליחה, סליחה. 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 אוי! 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 פצץ? פאק! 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 אוי! אתה רוצה גם לבוא, אה? וואי, מתאים לי. אתה רוצה גזר. אתה אוהב גזר, אתה אוהב גזרים, אה? בוא, בוא, חמודי. קח גזר, בוא. חייל שלי. אוקיי, אני עכשיו אקרות עצים בשביל... בשביל אחי מחרב. בדיוק. חרב. נקרע אותם, כמו שאומרים את כל האלה שהם שבאים בלילה. נקרע אותם, נקרע אותם לגזרים. ואז נביא ל... ואז נביא ל... לנו, איך קוראים לו? נביא איזה, איך קוראים לו? נביא ל... כן, לא. נו, איך קוראים לך? חבל שאי אפשר לקרוא עליו, באמת. נביא לקריפין, נקרא לו, אני יודע. אני לא יודע איך לקרוא לו. נשים את זה רגע כאן. אוקיי. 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 נכין עוד אחד כזה. נכין. נכין. עוד כמה אני צריך. עוד כמה אני צריך בשביל חרב. וואלה. אוקיי, אז אני רוצה חרב אחרת. כאילו, אתם נראה לי מי שיודע. ידע, אם לא, אז לא. אני אשים את זה על הילוך מהיר, כדי שיהיה יותר יותר מהר.
こんな感じの。あ、じゃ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 אבל למה אני צריך לשתות את זה? אני לא צריך לשתות את זה. בוא אתה, תיקח גזר. היי, היא קופצת. בוא רוץ אחריי, חייל שלי. בוא. תוז אותה. בוא, הבאתי לך. הבאתי לך עם חייל חדש. אה, סגרתי עליך. יא מניאק. קח גזר. הלו, תרגי, קחי מים. הלו, אני לא יכול להביא לה, אוי. סליחה, טעות, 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 לא, את לא, את לא, את לא, את לא. את לא קופצת, קחי מים. אני מלא אותם בפרות, לא אפשר לנו עוד בפרות. אוקיי. יובד גזר. הלו, חציר, וואלה. בואי. אה, הוא הסבסה. רגע. אוקיי. כזה אני רוצה לה... אוקיי, לא. סליחה, כזה אני רוצה להכין חייו כזאת, אז אני קודם כל אקח. כזה. אוקיי חברים, חזרתי. ככה אתם לא יכולים לצאת, גם אני לא יכול להיכנס ככה, לא נורא. רוצה לצאת? בואו, מי בא? מי בא? לא, כן, לא, אתה לא, ולא תכנסו ולא תצאו. לא, כן, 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 תכנסו כן, אבל לצאת לא, לא כל כך. אה, בר וזאת, מה רוצה? תאהב, תאהב את זה, תאהב גזר? תאהב גזר? תאהב גזר, הוא לא אוהב גזר. אה, נראה לי, לא. מה הוא אוהב? מה הוא אוהב? אני לא, אני. אני מה אתה קופץ? אתה רוצה גזר? קח גזר! רגע. הלך! חיילים שלי רוצה גזר, למה אני לא יכול להביא לך? צוסי יא, צוסי! רגע, ניכנס אליהם, נאכיל אותם. את הפרות צריך להביא להם? אז אם אני לא טועה... ביי! איזה... רגע, רגע, עליתי כאן על איזה בית... לא, אתם לא יוצאים, אתם לא יוצאים. עליתי כאן, נראה לי... לא, זה לא זה. איפה זה? פאק! סליחה על המילה, אבל באמת פאק. אה, זה כאן נראה לי, נראה לי. נראה לי, אני לא בטוח, אני לא כל כך בטוח בזה. היה לי כאן את הדברים שלי, מה זה, איפה זה, איפה הבית ששמתי את זה? מה איך זה חוסם לי? לא לקחתי את זה, אבל זו, די כבר להשתגע, אתה רוצה להרוג אתכם, די! זו דעתה. מחפש כאן חזיר, אני... לא, מה עשיתי? אוקיי, נכין יהיה.
כזה. תנור, אבל אני צריך לחפור כדי לקבל את זה. נכין גם כזה. אוקיי, רגע, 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 מצטרף שאתם שומעים את זה. פשוט, רגע. פשוט אני עמוס, אני עמוס בכללי. יש לי מיליארד דולרות ביום. אז כן, אני מצטרף שאתם שומעים את זה. אני מכין לי עוד שתיים כאלה, כי אני צריך לחפור, אוי, למה? נו באמת, די כבר, תלתל. די כבר. אוי! אוקיי. זה שצריכים בראש? עזבו. אני פשוט אסיים את הפרק הזה בהריגה. יותר משתלם. במקום עכשיו לשבור את הראש. לא מאמין. What the fuck? איך הוא הרג אותי? חשבתי את זה, חשבתי שזאת חרב, חרב טובה. עכשיו אני רואה שזאת חרב אחת אחרת. טוב, אוי! אוי ויי, אני זמיר, סתם, אוי, פאק, הולי שיט, עכשיו אני הורג אותך, גם אותך, חייל שלי, וכן, גם אותך, אחי, מצטער, אוי, כמה, אוי, די, לא מצאתי, די! לא. אני חייב להרוג אותו. אה, פרוס. ביי. כבשה. בא לי להביא אותה אליי, אבל אין לי כוח פשוט. כי אני עכשיו רוצה להרוג אותם. להרוג אותם מלשון להרוג. הופה. לא. אל תתפוצץ עליי. הופה. וואי, מה זה, איך הוא הגיע? איך הוא הגיע? כלב בן כלב. איך הוא הגיע? רגע, מה זה? זה החצים של החמור. אוקיי. קסמים. זה אקספי. אקספי. די, אמא. די, זה לא חייב אמנם, אבל... אכלת חרה. אכלת חרה. אוי, מי עכשיו רוצה לאכול ח... לא, די כבר! טוב, חברים, עכשיו אני הורג אחד ואני עושה את הפרק, די. תמות. אני הורג אחד ואני מסיים את הפרק. לא! די! טוב חברים, אז אני הנוב של השנה במיינקראפט, במיינקראפט. כן, מיינקראפט. אז כן, אז כמו שאמרתי, אז אני לא כל כך מבין במיינקראפט, אבל אני כזה לומד, ואז אני אבין במיינקראפט. מי שהבין, הבין. בהחלט. אוי, הולי שיט, רק לא הוא. הנה החרב הטובה. עכשיו פה תתמודד. פאק. פאק. אוי, יבואי, בואי. טוב חברים, אז כנראה שזה לא יקרה לעולם. אז תודה רבה שצפיתם, ונתראה בסרטונים הבאים. לא, אתם לא הורגים אותי, כלבים בני כלבים. אני אותם עם שלי, חייבים שלי. אוי. אז תודה רבה שצפיתם, ונתראה בסרטונים הבאים.